אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, שבת שלום וברך, השבת הזאת פרשת ויקרא. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו במועד מועד לאמור. אומר המדרש, ויקרא אל משה, אף על פי שמשה רבנו בנה את המשכן, הוא עשה את הכל והביאו את המשכן אל משה, ואז משה הקים אותו. עם כל זה לא נכנס משה רבנו למשכן שלא קיבל רשות, הקדוש ברוך הוא שקרא לו, שנאמר ויקרא אל משה. רק אז הוא נכנס. אומר המדרש, מכאן למדנו, תראו איזה מילים מבהילות, מכאן למדנו שכל תלמיד חכם שאין בו דרך ארץ, אפילו נבלה יפה ממנו. מפחיד, מה? אתה רואה את הדרך ארץ של משה רבנו? שאף על פי שהוא בנה את המשכן, הוא לא הרגיש שהוא יכול להיכנס בלי רשות, אלא חיכה לקבל רשות ממי שאמר והיה העולם. כל תלמיד חכם שאין בו דרך ארץ ונבלה יפה ממנו. למה? למה באמת נבלה יפה ממנו? אלא ההסבר הוא, מנבלה כולם יודעים להיזהר. מה נבלה? בר מינן, מסריח, ריח של הרע. הוא מתרחק ממנה. אבל תלמיד חכם שאין לו דרך ארץ, לא יודעים להתרחק ממנו. למה? יש לו תורה, הוא יודע לדבר. אז לא יודעים להתרחק ממנו, ואז ילמדו מהמידות הרעות שלו. זה דבר נורא ואיום. כמה צריכים אנחנו, כל אחד ואחד. בפרט בני התורה, לא גם בפרט בני התורה, צריכים להיראות טוב. הגמרא אומרת, כל תלמיד חכם שיש לו רבב בבגדו חייב איתה. למה? נאמר על זה הפסוק בר מינן מסניה יאבו מוות. למה זה מסניע את האנשים? צריך לראות תלמידי חכמים. אדם צריך לראות טוב. אדם צריך לעשות קידוש השם. אדם צריך להיות אחד כזה שכל מעשיו נעשים בצורה של דרך ארץ, בצורה של כבוד. מדבר עם אנשים, הדיבור שלו יהיה איתם בדרך ארץ. ראו את הגמרא במסכת יומא. הגמרא מדברת על קידוש השם, איך זה קידוש השם? משאו ומתנו באמונה עם הבריות. הוא מתנהג בדרך ארץ, אז מה אומרים? אשריו של פלוני שלמד תורה, אשרי אביו שגידלו לתורה. אבל בר מינן להפך, עם משאו ומתנו באמונה, הוא לא מדבר בדרך ארץ. מה אומרים? אוי לו לפלוני שלמד תורה, אוי לו, זה חילול השם. כל אחד צריך לדעת באמת את העניין הזה, כל איש וכל אישה, לא משנה מי אתה ומי את. אנחנו עובדים את השם, אנחנו מייצגים משהו, אתה הולך עם כיפה, אתה הולך עם כיסוי ראש. אנחנו צריכים להראות את עצמנו. שאנחנו מדברים בדרך ארץ, עובדים בתור בכבוד בדרך ארץ, לא גונבים את התור, עושים את הדברים כמו שצריך, ואז אנחנו זוכים לקדש שם שמיים, ואז ודאי, זה גם תוכו וגם ברו, זה אתה כמו משה רבנו, אתה כמו משה רבנו, לא נכנס עד שמקבל אישור מהקדוש ברוך הוא. ככה לא נכנס אדם בדברי חברו. כל הדברים שמנויים בעניינים של דרך ארץ, זה פרקי אבות שלנו. זה אדם צריך לדעת, להיות חכם, להיות בן אדם, חבר שלך אומר לך זה דבר יפה. אל תגיד לו שמעתי את זה, תן לו להרגיש טוב, וואו איזה יופי. אפילו שאתה כבר יודע את זה מזמן, תת לשני הרגשה טובה. זה דבר גדול, זה דרך ארץ. תראו את כל גדולי ישראל, כל הסיפורים שמספרים להם, לא מספרים כמעט הרבה על התורה שלהם, אתם מספרים, אבל בעיקר על המידות הטובות שהיו בהם. למה? זה השלמות. השלמות של האדם, זה התורה שבו, שמתלבשת בכלים טובים, והכלים זה הדרך ארץ של האדם. זה קוראים לזה מידות, מידה מלשון כלי, זה המידות של האדם, זה מחזיק את התורה שלך. אז ודאי על ידי זה אנחנו רואים מקדש שם שמיים, וברוך המקדש שמו ברבים, שבת, שלום וברך.